השם נתן לנו להבין שהכל מתוכנן, כי הוא רצה להקל עלינו לעשות תשובה, אבל לא הכל מתוכנן. השם לא תכנן שטן כזה שיעשה רע באופן לא הגיוני. השטן עשה דברים שלא תוכננו מראש אצל השם. מאז מתן תורה, עם ישראל עשה רע כמעט בכל דבר אפשרי. בית ראשון ושני היו אמורים להחזיק עד הגאולה. עם ישראל לא הקשיב להשם ועשה להשם הרבה רע. חשוב לציין שהיו מעט צדיקים שעשו טוב להשם. בשמיים עם ישראל עושה רע להשם כבר 2000 שנה. השם בגבורתו מנצח הכל ועושה גאולה לכל העולם למרות שלא מגיע לנו. המצב של היום לא טוב, כולם עושים רע, גם הדתיים. השם בגבורתו נתן הזדמנות לחזור בתשובה בקלות. אבל מעכשיו זה יותר קשה, כי עכשיו כולם מבינים הכל. זה שלא הכל מתוכנן אומר שעם ישראל נכשל בגדול, אבל הוא יכול לצאת מנצח. כל מה שצריך זה שכולם יחזרו בתשובה שלמה באהבה. כל אחד צריך לדעת על מה יש לו לעשות תשובה, והוא יכול להיעזר במלאך. כל האדמה והשמיים צריכים לחזור בתשובה, חוץ מ10 צדיקי יסוד עולם, שהם היו צדיקים באמת, כי הם היחידים שלא עשו רע לידו. כבר 40 שנה שכל עם ישראל עושה רע לידו. כולם עשו לו כל הזמן עין הרע ומיליונים ניסו להרוג אותו, למרות שידעו שהוא בן אדם דל ועשו זאת מרוע. היום יש שנאת חינם לכולם מעם ישראל, וכולם עושים רע לכולם. השם סובל הרבה מעם ישראל וברחמים שלו עושה הכל שתהיה לנו גאולה. השנאת חינם היום היא כמו השנאת חינם בבית שני. השאלה הגדולה איך עם ישראל נפל ככה. השטן הרע הוא השם. הוא משחק בראש של עם ישראל כבר מאז הבריאה. אבל לכל אחד מעם ישראל יש אחריות אישית לנצח אותו, ומי שיהיה טוב וחזק ינצח אם ירצה באמת. הטעות הגדולה בהיסטוריה של עידו עם אנשים הנשואות בשמיים הייתה טעות מתוכננת. עידו עשה תשובה שלמה באהבה, אבל הוא צריך לבקש כל הזמן סליחה מהשם ומעם ישראל. האותיות והספירות לפי מה שכתבתי למעלה. ספירת הכתר. לומר מכל הלב. השם הנפלא, סליחה ענקית לך מכל הלב לנצח, אשר פגענו בכתר שלך באין סוף טעויות שעשינו. אוהבים אותך השם היקר לנו מכל. ספירת החוכמה. לומר מכל הלב. השם הנפלא, סליחה ענקית לך מכל הלב לנצח, אשר לא התבטלנו אליך ובמקום זה עשינו הפוך ממה שאתה רוצה. אוהבים אותך השם היקר לנו מכל. ספירת הבינה. לומר מכל הלב, השם הנפלא, סליחה ענקית לך מכל הלב לנצח, אשר חשבנו עם השטן שנאת חינם. אוהבים אותך השם היקר לנו מכל. ספירת החסד, לומר מכל הלב, השם הנפלא, סליחה ענקית לך מכל הלב לנצח, אשר אנחנו שונאים חינם. אנחנו נשתנה ונאהב ואהבת לך כמוך. אוהבים אותך השם היקר לנו מכל. ספירת הגבורה, לומר מכל הלב, השם הנפלא, תודה ענקית לך מכל הלב לנצח על הגבורה שלך שיש בה אין סוף רחמים. אוהבים אותך השם היקר לנו מכל. ספירת התפארת, לומר מכל הלב, השם הנפלא, סליחה ענקית לך מכל הלב לנצח, אשר אנחנו פוגעים ברחמים שלך. אוהבים אותך השם היקר לנו מכל. ספירת הנצח, לומר מכל הלב, השם הנפלא, סליחה ענקית לך מכל הלב לנצח, אשר אנחנו בינתיים לא מנצחים. עוד לא חזרנו בתשובה למרות ההתגלות שלך. אוהבים אותך השם היקר לנו מכל. ספירת ההוד, לומר מכל הלב, השם הנפלא, תודה ענקית לך מכל הלב לנצח, על הזכות לבקש סליחה ממך על כל הטעויות שלנו. אוהבים אותך השם היקר לנו מכל. ספירת היסוד, לומר מכל הלב, השם הנפלא, סליחה ענקית לך מכל הלב לנצח, על כך שהיסוד שלנו לא תקין ואנחנו צריכים אלפי סליחות מהלב אליך כדי לתקן אותו. אוהבים אותך השם היקר לנו מכל. ספירת המלכות, לומר מכל הלב, השם הנפלא, סליחה ענקית לך מכל הלב לנצח, על כך שאין ענווה בעם ישראל. אוהבים אותך השם היקר לנו מכל. דעת, לומר מכל הלב, השם הנפלא, סליחה ענקית לך מכל הלב לנצח, על שלא התאמצנו מספיק לבקש סליחה ולחזור בתשובה שלמה מאהבה. אוהבים אותך השם היקר לנו מכל. האות א', לומר מכל הלב, השם הנפלא, סליחה ענקית לך מכל הלב לנצח, על שלא העלינו את כבודך בסליחה אליך ובחזרה בתשובה שלמה מאהבה אליך. אוהבים אותך השם היקר לנו מכל. האות ב', לומר מכל הלב, השם הנפלא, סליחה ענקית לך מכל הלב לנצח, על שברכת אותנו בשנה האחרונה ואנחנו עשינו רע. אוהבים אותך השם היקר לנו מכל. האות ג', לומר מכל הלב, השם הנפלא, סליחה ענקית לך מכל הלב לנצח, על שפגענו אחד בשני ובך. אוהבים אותך השם היקר לנו מכל. האות ד', לומר מכל הלב, השם הנפלא, סליחה ענקית לך מכל הלב לנצח, על כך שלא התייחסנו יפה לדלים ולא ביקשנו מהם סליחה. אוהבים אותך השם היקר לנו מכל. האות ה', לומר מכל הלב, השם הנפלא, סליחה ענקית לך מכל הלב לנצח, על שפגענו בלבך שלא ביקשנו סליחה ולא חזרנו בתשובה שלמה מאהבה. אוהבים אותך השם היקר לנו מכל. האות ו', לומר מכל הלב, השם הנפלא, סליחה ענקית לך מכל הלב לנצח, על שפגענו בלב הטוב והאינסופי שלך. אוהבים אותך השם היקר לנו מכל.
האות זין, נאמר מכל הלב, השם הנפלא, סליחה ענקית לך מכל הלב לנצח, שאנשים עשו רע לאנשים בשביל כסף, אוהבים אותך השם היקר לנו מכל. האות ח', תאמר מכל הלב, השם הנפלא, סליחה ענקית לך מכל הלב לנצח, על כך שעדיין לא חזרנו בתשובה שלמה באהבה בזמן שאתה מתגלה. אוהבים אותך השם היקר לנו מכל. האות ט', תאמר מכל הלב, השם הנפלא, סליחה ענקית לך מכל הלב לנצח, על שאין חזרה בתשובה שלמה באהבה באדמה ובשמיים. אוהבים אותך השם היקר לנו מכל. האות י', תאמר מכל הלב, השם הנפלא, סליחה ענקית לך מכל הלב לנצח, עד שתמכת בנו ולא ביקשנו סליחה ולא חזרנו בתשובה שלמה באהבה. אוהבים אותך השם היקר לנו מכל. האות כ', לומר מכל הלב, השם הנפלא, סליחה ענקית לך מכל הלב לנצח, על שלא שמחנו בתודה אליך, אוהבים אותך השם היקר לנו מכל. האות ל', לומר מכל הלב, השם הנפלא, סליחה ענקית לך מכל הלב לנצח, על שלא התאמצנו לתקן את הלב, אוהבים אותך השם היקר לנו מכל. האות מ', לומר מכל הלב, השם הנפלא, סליחה ענקית לך מכל הלב לנצח, על הבושה ממך שלא אמרנו לך סליחה ולא חזרנו בתשובה שלמה באהבה, אוהבים אותך השם היקר לנו מכל. האות נ', לומר מכל הלב, השם הנפלא, סליחה ענקית לך מכל הלב לנצח, על כך שהיה לך קשה איתנו כל הזמן, בגלל שלא ביקשנו ממך סליחה, ולא חזרנו בתשובה שלמה באהבה, אוהבים אותך השם היקר לנו מכל. האות ס', לומר מכל הלב, השם הנפלא, סליחה ענקית לך מכל הלב לנצח, על כך שהיינו חארות אליך, אוהבים אותך השם היקר לנו מכל. האות ע', לומר מכל הלב, השם הנפלא, סליחה ענקית לך מכל הלב לנצח, שלא למדנו מהתורה שצריך לבקש סליחה ושצריך לחזור בתשובה שלמה באהבה, אוהבים אותך השם היקר לנו מכל. האות פ', לומר מכל הלב, השם הנפלא, סליחה ענקית לך מכל הלב לנצח, שלא התבטלנו אליך בסליחה, אוהבים אותך השם היקר לנו מכל. האות צ', לומר מכל הלב, השם הנפלא, סליחה ענקית לך מכל הלב לנצח, על חוכמה בינה ודעת עם הקליפה, אוהבים אותך השם היקר לנו מכל. האות ק', לומר מכל הלב, השם הנפלא, תודה ענקית לך מכל הלב לנצח, על כך שאתה גומר את השטן, שיהיה לנו יותר קל לחזור בתשובה שלמה באהבה, אוהבים אותך השם היקר לנו מכל. האות ר', לומר מכל הלב, השם הנפלא, תודה ענקית לך מכל הלב לנצח, על אין סוף זכויות בחזרה בתשובה שלמה באהבה, אוהבים אותך השם היקר לנו מכל. האות ש', לומר מכל הלב, השם הנפלא, סליחה ענקית לך מכל הלב לנצח, על העונשים שנצטרך לעבור בגלל שלא חזרנו בתשובה שלמה באהבה, אוהבים אותך השם היקר לנו מכל. האות ת', לומר מכל הלב, השם הנפלא, סליחה ענקית לך מכל הלב לנצח, על שחשבנו תאוות, אוהבים אותך השם היקר לנו מכל. סגולות לחזרה בתשובה שלמה באהבה. לומר מכל הלב, השם הנפלא, תודה ענקית לך מכל הלב לנצח, על כך שכל עם ישראל חוזרים בתשובה שלמה באהבה, אוהבים אותך השם היקר לנו מכל. לומר מכל הלב, השם הנפלא, תודה ענקית לך מכל הלב לנצח, שאתה סולח למי שחוזר בתשובה שלמה באהבה, אוהבים אותך השם היקר לנו מכל.